اوكي، وين تترجم؟ كان از ترجيش تايم. ترجيش تايم هو ترجيل سوبر سوبر חשוב, כי הוא בעצם מוביל לפרקטיקה את כל מה שדיברנו בשיעורים האחרונים על תרגום באמצעות רשתות נוירונים. אז זה הולך ככה. דיברנו ש-NMT, או Neural Machine Translation, זה באמת השיטה שבה משתמשים היום לתרגום אוטומטי. דרך אגב, משתמשים בה גם לא רק לתרגום בין שפות, גם לעוד המון המון משימות אחרות. ומה שאתם תעשו בתרגיל הזה, זה בעצם תממשו כזאת מערכת, או כמה וריאציות של כזאת מערכת, ואתם יכולים לעשות את זה באיזה פריימורק שאתם רוצים, אוקיי? ההנחה היא שכולכם התנסיתם באיזשהו Deep Learning Framework קודם, בין זה דיינט או פייטור, שטנזורפלור, כל דבר אחר, ואתם מוזמנים לבחור כאוות נפשכם. אז קודם כל, מה המשימה בתרגיל? אז קודם כל, בדרך כלל תרגום עם NMT, עם Deep Learning, זה די כבד. כלומר, זה דורש הרבה קומפיוט, הרבה חישוב, כוח חישוב, ולכן משתמשים בדרך כלל ב-GPU'ים. בגלל שלא רציתי שתהיו חייבים להשתמש ב-GPU'ים, אז בחרתי משימה שהיא חסית פשוטה, שזה אומר שהיא תהיה עם אוצר מילים מאוד קטן ורצפים קטנים. ואז בעצם אפשר לאמן ולעשות כל מה שרוצים על CPU. אז מה המשימה? המשימה תהיה בינת... רגע, מישהו מרעיש. תעשו מיוט כולם במקרה שלא עשיתם. אז המשימה תהיה כזו, אתם מקבלים אוסף של רצפים שנראים ככה, רצפים של מספרים, והמודל שלכם צריך ללמוד לפענח את הכתב ספרים הזה לרצפים של אותיות. אוקיי? Okay? בעצם נתונים לכם רצפים בכתב ספרים כזה של מספרים, ואתם תצטרכו לתרגם את הכתב ספרים לאותיות. וספציפית נתונים לכם שישה קבצים לתוך הדבר הזה, שני קבצי אימון, source וtarget, ש-source הוא המון שורות שנראות ככה, ו-target הוא המון שורות שנראות ככה, רצפים של אותיות. אז יש train, dev ו-test, אוקיי, שישה קבצים, source וtarget לכל וריאציה, ואתם תצטרכו להשתמש ב... קבצי train ו-dev כדי לפתח מערכות שמצליחות לתרגם בין הרצפים, ואז תבדקו את המערכת שלכם על הקבצי test. אוקיי? אז זה בגדול המשימה, ויש כמה שלבים למשימה שבעצם עושים כל מיני וריאציות של המודל. אז שלב הראשון, אתם תצטרכו לאמן מודל sequence to sequence פשוט. כלומר, encoder decoder פשוט, שבעצם פותר את המשימה הזו. אז איך הרשת שם תיראה? יהיה לכם RNN של encoder, שהוא מקבל את הרצפים בצורה הזו, כלומר, כל אלמנט בסיקוונס הוא איזשהו מספר, ואתם יכולים להוציא גם כאלה אלמנטים שבעצם עושים padding, בהתחלה ובסוף. שימו לב שהכוונה היא לא שתכניסו את המספרים as is בצורת float, אלא שתדמיינו שהמספרים האלה הם כמו מילים. כלומר, לכל מספר צריך להיות embedding שמתאים לו. אוקיי? אז אתם תייצרו קודם כל encoder שקורא את רצף המספרים משמאל לימין, ואז תיקחו את ה-output של ה-state האחרון ב-encoder שלכם, ומה שתעשו, תייצרו decoder, זה RNN אחר, שהוא מקבל שני אינפוטים בכל צעד. אינפוט אחד זה הסטייט הזה שיצא מפה, כלומר, אתם תשכפלו אותו שוב ושוב, כל פעם תכניסי אותו שוב לדיקודר, וגם בפעם הראשונה הוא יקבל איזשהו אלמנט מיוחד שמייצג תחילת רצף, ואז הוא יצטרך להתחיל לחזות את התרגום. אוט-אוט, אוקיי? Okay? אז בעצם הווקבולר שלכם בפלט זה יהיה האותיות, או כל האותיות שהופיעו בטריינינג לאתה לפחות. רואי. רק שנייה.
אז ככה זה נראה, הדיקודר שלכם יוציא בכל פעם אות, ואז בפעם הבאה הוא יקבל את האמבדינג שמייצג את האות שיצא בפעם הקודמת, ביחד שוב עם הסטייט האחרון של האנקודר, ויחצה את האות הבאה, וכן הלאה וכן הלאה. עוצרים כשהם מגיעים ל-end of sequence, שזה גם סימבול מיוחד שצריכו לתמוך בו. כן, מה שאלה. בעצם אפשר להגיד שזה RNN ברמת התווים? למרות שאמרת להתייחס לזה כמו מילים, בפועל זה כמו תווים? כן, כאילו עכשיו זה בעצם RNN שהוא ברמת תווים, אבל אני לא רוצה לבלבל אתכם במקרה הזה, כי שימו לב, כשאנחנו רואים RNN ברמת האותיות בטרנסליישן, זה אומר שאני לוקח את כל המילים, ואנחנו נדבר על זה הרבה היום בהרצאה, אז אני לא רוצה להקדים עכשיו, אבל לוקחים כל המילים, פרקים כל מילה לאותיות, וגם אלה נכנסים אחד אחד. פה זה לא כזה. פה ממש כל אות בפלט היא מופרדת ברווח, אז ממש אפשר לדמיין אותה בתור כאילו מילה, ואתם צריכים להכניס בכל צד אות. אוקיי? אבל בגדול כאילו הלוגיקה היא מאוד פשוטה. כאילו לוקחים כל רצף שאתם קוראים מתוך הקבצים, מפרידים אותו על ידי רווחים, פשוט מפרידים לפי רווח, ואלה האלמנטים שאתם צריכים לייצג. זה ברור? ואם ככה, אז כל מיני קטעים של pre-processing, כמו לעשות הנמכה, lowering ודברים כאלה, זה לא רלוונטי. לא צריך, לא צריך. הדבר הכי שאתם צריכים לעשות pre-processing זה פשוט לקבל את הרצפים, להפריד אותם לפי רווחים ולהתחיל לעבוד. והגודל של האמבדינג והסוג של ה-RNN זה לבחירתנו, כן? אז זה ממש לבחירתכם, אני גם ציינתי זה בתרגיל. סבבה. אוקיי, נתתי גם קצת המלצות ל-hyperparameter. אוקיי, אז שאלות? כן. בסופו של דבר המטרה היא ללמוד איזשהו מיפוי בין הקוד לאות, בין מספר לאות המתאימה לו? לא. בסופו של דבר המטרה היא שיש המודל שמקבל רצף ומוציא רצף. זאת אומרת ש-66 פעם אחת יכול לומר B, ו-66 פעם שנייה יכול לומר משהו אחר. אז בסוף התרגיל יכול להיות שתוכלו בקלות להבין איך הלוגיקה של הדאטה בנויה, אבל זה פחות מעניין. תתייחסו את זה בתור קופסה שחורה, ממש כאילו אתם לא יודעים את איך הקידוד הזה עובד. אוקיי, ברור שאנחנו יכולים... אתם שומעים אותי? אתם שומעים אותי? יותר טוב. כן, זה עוד נזמת כל רגע. אז דמיינו שאין לכם מושג איך הדאטה הזה נוצר, או איך הקוד הזה עובד, ואתם צריכים לתת לרשת ללמוד הכל. זה ברור? אוקיי. כן. אפשר שאלה? כן. צריך לעשות האותיות באנגלית, לעשות להם lower case, או לשמור על ה-case, זה חשוב? לא, אז שאלו את זה פה קודם, כל הפרי-פרוסינג שאתם צריכים זה רק להפריד את ה... אותיות לפי רווח, כלומר זה כבר בקובץ מופרד לפי רווחים, פשוט לעשות ספליט לפי רווח, זה הפריפוסטינג היחיד שאתם צריכים לעשות. אוקיי, וגם באבלואציה זה כאילו צריך להפריד בין... גם באבלואציה זה יהיה ככה. סבבה. גם באבלואציה, למעשה הסקריפט אבלואציה יהיה נתון לכם. אתם תשתמשו באיזשהו אופן סורס, אז אין צורך לעשות שום דבר מיוחד. אוקיי? סבבה. אז בגדול איך אתם אמורים לאמן את זה? אתם אמורים להשתמש בקרוס אנטרופי לוס, שזה הלוס שדיברנו עליו כבר בשיעורים הקודמים, שזה אומר המינוס לוג של ההסתברות של האות הנכונה. אוקיי? אז עבור כל רצף אתם בעצם תצטרכו לסכום את הלוס על כל האותיות בפלט, וזה יהיה הלוס עבור כל הדוגמה, אוקיי? שזה בדרך כלל משהו מאוד סטנדרטי, גם בפרימורקים שתעבדו איתם, זה קרוס אנטרופי לוס או נגטיב לוג לוס וכו'. אז זה הלוס שאתם צריכים לעבוד איתו. לגבי אבלואציה, אתם צריכים לעשות שתי אבלואציות אחרי כל אפוק, כשאפוק זה מעבר אחד על הטרנינג דאטה. אבלואציה אחת זה לחשב את הלוס על ה-development set, אוקיי? בהינתן את התרגומים הנכונים.
אוקיי? כלומר, אם אני יודע שעבור האינפוט הזה, התרגום הנכון זה בונד, אז הלוס שלי עבור הדוגמה הזאת מהדבלופמנט זה תהיה פשוט הסכום של הנגטיב לוג לייקליות בכל נקודה. אוקיי? אז אתם תצטרכו לדווח את הסכום על כל הדבלופמנט סט, אוקיי? זה מה שנקרא גם הפרפלקסיטי, שדיברנו עליו בשיעור שעבר. אז תצטרכו לדווח את זה. שוב, זה בהינתן התרגומים הנכונים שהם נתונים לכם מן הסתם. דבר שני שתצטרכו לדווח אחרי כל אפוק זה הבלו סקור. אוקיי? ששוב, הפעם אתם מתייחסים לבלו סקור בתור, כאילו שכל... כל אות היא בעצם מילה. וזה כבר יהיה ככה מתחתחילה, כי זה מופרד ברווחים וככה בלו עובד. אוקיי? אז, אז תצטרכו לחשב בלו. איך אתם מחשבים בלו? אתם תשתמשו בסקרי בלו, שזה הכלי שהוא היום הסטנדרט לחישוב בלו. אז יש פה את הגיטאב שלו, אפשר גם לקרוא לו מהקומנד ליין, וגם ממש ישירות מפייתון בצורה הזו. אוקיי, אז אתם, איך שתבחרו, אתם יכולים לקרוא לזה. רואי? כן. שאמרת שסכום הלוס על כל הדב זה בעצם הפרפלקסיטי, זה בעצם נחשב כאילו אני מתייחס לכל הדב כמשפט אחד? כן, למעשה כן. כאילו, בגלל שסוכמים את כל הלוס על הכל, אז ככה בכלל מחשבים פרפלקסיטי. עוד אופציה היא למצע את זה. אוקיי, כאילו אפשר למצע את זה ברמת כל הדוגמאות, כאילו מה הלוס הממוצע פר דוגמה, או משהו בפרפלקסיטי שמחלקים באורך. up to you, פחות קריטי לי איזה וריאציה אתם משתמשים של הדיבוח של הלוס, אבל כן חשוב לי שתגידו לי בריפורט שעוד נדבר עליו במה השתמש. אוקיי. וכמובן צריך לראות שזה הולך ויורד ככל שהאימון מתקדם. אוקיי, אז אמרנו, תצטרכו לדווח בלו. אם אתם צריכים לדווח בלו, זה אומר שאתם צריכים ממש להשתמש במודל שלכם כדי לתרגם. אוקיי? שזה מה שתצטרכו לעשות decoding. כלומר, תצטרכו לקחת את המודל, ובהינתן איזשהו קלט, להתחיל לחזות את התרגום, או את הפלט, או את אחריות, צעד אחרי צעד. ספציפית במקרה שלנו, תשתמשו בגרידי decoding. כלומר, בכל צעד תיקחו פשוט את הפרדיקציה עם ההסתברות הכי גבוהה. כמו שאנחנו יודעים, במציאות הרבה פעמים משתמשים בבים סרצ' אבל בתרגיל הזה אין צורך. אוקיי? אז תצטרכו כדי לחשב את הבלו, לכתוב קוד שבעצם עושה פרדיקציות, ותעשו את זה עם גרידי דיקודינג. אוקיי? אז לסיכום, מה שצריך להגיש בשלב הזה, שזה למעשה, אני חושב, אולי רוב העבודה, כי זה גם יהיה כל המעטפת. אז זה סקריפט לאימון, שמאמן את המודל 10 אפוקים, 10 מעברים על הדאטה, אחרי כל אפוק עושה אבליואציה, גם של הלוס וגם של בלו, על הדב, וגם שומר את הצ'ק פוינט הכי טוב לפי הבלו סקור. אוקיי, אחרי כל אפוק אתם תבדקו מה הבלו סקור, ואתם תשמרו על הדיסק רק את המודל הכי טוב. אוקיי? סקריפט נוסף, גריט אבליואציה, שמה שהוא עושה, הוא טוען את המודל ששמרתם בשלב הראשון. הוא משתמש בו כדי לחשב את הלוס ואת הבלו סקור על הטסט סט, אוקיי? אז זה ממש ממש דומה למה שאתם פה, כנראה שמשתמשו באותו קוד, רק שפה זה היה הטרנינג על הדב סט, ופה זה על הטסט סט, אוקיי? אז מה שצריכו להגיש זה רידמי, שמסביר איך להריץ את שני הסקריפטים האלה, ואיזשהו description file שמסביר איזה hyperparameters בחרתם, איך בדיוק הארכיטקטורה שלכם נראית, וגם learning curve, שבעצם מראים את הערכים של הלוס והבלו תוך כדי האפוקים. אז כאילו ציר ה-X יהיה מ-1 עד 10, וציר ה-Y יהיה הבלו והלוס. יכולים לשים אותם בגרפים נפרדים או באותו גרף, מה שיראה טוב. שאלות. החלק השני הוא לעשות בדיוק את אותו דבר רק כשהם מוסיפים attention.
אוקיי, אז דיברנו בשיעור הקודם על, על מנגנון האטנשן ועל איך הוא עובד. ואתם יכולים להימש את זה כמו שדיברנו בכיתה, עם, עם המשוואות שראינו, או להשתמש בחישוב אחר, למשל דוט פרודקט אטנשן, שהוא קצת יותר פשוט, שבו הציון עבור כל אלמנט בקלט, מחושב על ידי דוט פרודקט עם הסטייט של הדיקודר. לעומת זאת מה שלמדנו עליו, היה שם איזשהו פיד פורוד נטוורק. אז up to you, או מה שראינו בכיתה, או dot product attention, וצירפתי כאן מאמר שהוא מסביר מאוד יפה את כל הרעיון של attention והווריאציות. אז אם אתם רוצים עוד אינפורמציה, או רוצים עוד קצת להעמיק ממה שדיברנו בשיעור, אתם מוזמנים להסתכל במאמר הזה. זהו, זה בגדול, אז כל מה שתצטרכו להגיש זה בעצם מימוש של encoder decoder עם attention עבור המשימה שלנו. אותו דבר, training script ו-evaluation script, read מי שמסביר איך להריץ, ו-description שהוא בדיוק אותו דבר כמו קודם, אבל שהוא גם משווה למודל הקודם. כלומר, תספרו עד כמה המודל הזה טוב יותר או פחות טוב מהמודל הפשוט יותר, גם מבחינת הביצועים וגם מבחינת זמן הריסה. אוקיי? נגיד, כמה זמן לקח לאמן את המודל הפשוט, לעומת כמה זמן לקח לאמן את המודל מהאטנשן. אוקיי? אז זה החלק השני. שאלות? החלק השני אמור לקחת הרבה יותר זמן, נכון? כן, החישוב של האטנשן הרבה יותר מורכב, הרי בכל צעד צריך לחשב את כל האלפות עבור כל האינפוט, כל הצעד של הדיקודר, אז זה אמור לקחת יותר. אבל שוב, בגלל זה משימה פשוטה, ועם ווקבולרי קטן, אז זה לא אמור לקחת יותר מדי זמן החישוב. וכמו שאמרת, את החישוב של האלפות אפשר לעשות עם דוט פרודקט אטנשן, או להכניס לעוד רשת נפרדת, כן? כן, אז או כמו שממש ראינו בשקפים בשיעור שעבר, או עם דוט פרודקט אטנשן, כל דבר שתרצו, פשוט בדסקריפשן תסבירו בדיוק מה עשיתם. סבבה. מעולה. אז זה החלק השני והעיקרי, ולסוף זה כזה חלק חמוד שמדבר על אנליזה. אז דיברנו בשיעור שבאטנשן אנחנו יכולים בעצם לעשות איזשהו הצצה לתוך הרשת, ולראות בדיוק מה היא למדה על ידי זה שאנחנו מסתכלים על המשקלים, ואיזה משקלים בעצם המודל למד. אז בחלק הזה אתם תצטרכו לנתח את המשקלים של המודל שלכם עבור דוגמה ספציפית מה-development set, אחרי כל אפוק. אוקיי? כלומר, אני רוצה שאתם תציירו משהו כזה, אוקיי? זה ממימוש שלי, יש את ה-input שזה הרצף של הקוד, ויש את ה-output שזה המילה שפוענחה, אז אני רוצה שאחרי כל אפוק, עבור אותה דוגמה מה-development set, אתם תציירו תיאור כזה של attention weights. אוקיי? ואז, מה שאתם צריכים להגיש זה סקריפט שבעצם מאמן את המודל 10 אפוקים, שומר את ה-attention weights עבור הדוגמה הזאת, ומייצר קבצים עם הציורים האלה. אוקיי? readme שמסביר איך להריץ את זה, ו-description, שממש מראה את הציורים שיצאו לכם. אוקיי? ושם אתם צריכים בעצם לתאר איך האטנשן משתנה לאורך האימון. וכמובן להסביר למה אתם חושבים שזה נראה כך. אוקיי? זה הכל, זה כל התרגיל. שוב, לא אמור לקחת הרבה זמן לאמן את זה, כי זה מודלים קטנים. אתם יכולים להשתמש באיזה וריאציה שאתם רוצים של RNNים, איזה היפר-פרמטר שאתם רוצים, איזה אופטימייזרים שאתם רוצים, up to you. אתם יכולים להתחיל עם רשת קטנה, היא אמורה להספיק, למשל RNN בגודל של 100 על 100, כאילו, שנכנס 100 יוצא 100, ו-embedding זה אפילו יותר קטנים מזה, עבור כל טוקן. ותזכרו להגביל את האורך של הפלט, כדי שהמודל לא יחזה לעד בעצם, אם הוא לא יחזה את ה-entrop sequence. אוקיי? זהו, את כל הקבצים שתיארתי, אתם צריכים להגיש בזיפ אחד,
ויש לכם עד 22 ביוני. רואי? כן. אפשר לשאול למה זה לא עד סוף סמסטר? בעיקרון אסור להוציא יותר דרגילים. הבנתי. אני חושב שכן לעשות עוד תרגיל אחד קטן, אבל אני כן מודע לעניין הזה שצריך להוציא את המתאר וכו', אז אני אבדוק את זה. יכול להיות שבאמת נסתפק בתרגיל הזה, ואולי נעשה עוד תרגיל רשות או משהו כזה. אוקיי. אוקיי, אבל באמת התרגיל הזה הוא מאוד מאוד חשוב, כי אמנם הוא קטן וסלף-קונטיינד, אבל ברגע שתממשו את זה, אז באמת יהיה לכם הבנה מאוד טובה של מה זה נראה משין טרנסליישן, לפחות בסיסי. עוד שאלות? רואי, אתה ממליץ, כן. או שזה לבחירתנו, האם לקחת LSTM דו-כיווני או חד-כיווני? אז זה גם לבחירתכם, אתם יכולים לשחק עם זה. בגלל שהבעיה היא מאוד פשוטה, אז כנראה שחד כיווני יספיק, אבל אתם יכולים לשחק עם זה, לראות האם זה יעזור, ואז גם לדווח את זה בדוח שלכם. אז כל וריאציה שתרצו, אתם מוזמנים לשחק ולספר לי מה הייתה. סבבה, אוקיי, תודה. בכיף. אוקיי, אם אין עוד שאלות, אז נתחיל. מעולה. אז נחזור למצגת. אוקיי. רואים את המצגת? כן. מעולה. אז דיברנו בשיעור שעבר על נירון של טרנסליישן, בתרגיל אתם תכירו את זה מקרוב, ונשאלת שאלה האם באמת נירון משין טרנסליישן זה כל מה שאנחנו צריכים. כלומר, המודלים האלה, כמו שאנחנו רואים פה, המודלים ה-attention, encoder decoder, יש לו יתרונות מאוד מאוד משמעותיים, נכון? קודם כל, הוא יחסית פשוט לאימון, הנה עובדה, כאילו, בזמן יחסית קצר, עוד שבועיים או עד סוף הסמסטר, אתם תוכלו לממש מערכת מקצה לקצה, שבגדול היא יכולה לתרגם. אמנם אולי לא בסקייל ודברים כאלה, אבל תכלס אתם הולכים לממש מערכת תרגום לא רע. אז הוא יחסית פשוט, אם היינו צריכים להשוות את זה למערכות SMT, הסטטיסטיקה שראינו בעבר, אז זה מערכות הרבה הרבה יותר מורכבות. וגם, אולי היתרון הכי משמעותי בעיניי, זה העניין של הקונטקסט. שימו לב שבכל צעד של הדיקודר, הוא מודע לא רק לכל האינפוט, אלא גם לכל ההיסטוריה של האוטפוט. אוקיי? למעשה, בכל צעד של המודל, יש לו כל האינפורמציה שהוא צריך כדי לתת את הפרדיקציה הכי מתאימה. שזה נשמע לנו טריוויאלי, אבל זה לא היה ככה במודלים הקודמים. אוקיי? אז זה באמת מודל מאוד מאוד פשוט וחזק, אבל אני שואל את השאלה האם הוא מספיק. כלומר, איך הוא פועל במציאות, במשימות תרגום אמיתיות. אז אם אנחנו נחזור ל-WMT, שזה התחרות התרגום השנתית, אז יש לנו כאן את התוצאות מ-2013 עד 2015, של המערכות של אדינבורג, שזו קבוצה אולי בין החזקות ביותר בתרגום. ואנחנו רואים לאורך השנים את התוצאות שלהם ב-Phrase-Based MT, המודלים שלמדנו עליהם. בשנים האלה גם הייתה המון עבודה על תרגום מבוסס תחביר, שזה חומר שספציפית לא יכלתי להכניס לקורס שלנו, אבל לצורך העניין כשיואב לימד את הקורס הזה ב-2013, אז זה כן משהו שהוא היה, לקחו לה אפילו את רוב הקורס. זה לגמרי מערכות שעבדו עליהם המון, ואפילו ב-2015 הייתה השנה הראשונה שבה הם ניצחו
בתרגום של מאנגלית לגרמנית. אז יש שאלה על מה שאמרת עכשיו? כן. התרגום שהוא מבוסס תחביר, זה משהו שהוא כאילו ממש ירדו מזה, בגלל שפשוט הרשתות עושות עבודה טובה, וכאילו אין עבודות. אז התשובה קצרה היא כן. התשובה הארוכה היא שלמשל המאמר הכי מצוטט שיצא לי לפרסם, הוא על שילוב של רשתות נוירונים לתרגום. אבל אם שואלים האם זה מה שמשתמשים בו בפרקטיקה, או שהוא קומפטיטיב ברמת התחרויות, אז לא. כלומר, עדיין לא ראינו מקום שבו שווה, מבחינת, שוב, הבנצ'מרקים האלה, להכניס אינפורמציה תחבירית. אנחנו כן יודעים שזה יכול לעזור במקרים שבהם יש לך מעט מעט מאוד אינפורמציה, נגיד יש לך זוג כספות שיש לך שם מעט מאוד דאטה, וכן יש לך נגיד אנוטציות של הצד תחביר בחד צדדי, אז זה כן יכול לעזור במקרים כאלה. ועדיין יש המון עבודות כל הזמן שמנסות לשלב את האינפורמציה הזאת במודלים כאלה ואחרים, גם בתרגום. אבל זה לא משהו שהוא עדיין קומפטיטיב ברמת להשתמש בו בפרודקשן או בתחרויות. אז בעצם לכל מה שקשור נניח גם לתחביר, אבל אתה יודע, כל מה שקשור לדיפנדנסי פארסינג, קונסיסטנסי פארסינג, כל הדברים האלו, אין לזה באמת שימוש היום? זה כאילו משהו שהוא נורא אקדמי? לא, אז לגמרי לא. כאילו, לא שאין, כאילו יש. למעשה היה ממש שבוע בטוויטר שיח די ארוך של כל מיני חבר'ה מכל העולם שבדיוק סביב השאלה הזאת. כלומר, פרופסור גרם ניוביג, שהוא חוקר מאוד מאוד מפורסם ב-NLP, שעבד על המון המון על טרנסליישן, שאל את השאלה הזאת, והיו שם הרבה תשובות על למה עדיין משתמשים בתחביר ואיפה צריך את זה. תכף דוגמה, למשל כשעושים NLP, אתה יודע, במציאות, יש לך עכשיו חברה שרוצה לחלק אינפורמציה מטקסטים וכו', אז הרבה פעמים אתה רוצה לנסח חוקים שהם מאפשרים לחלק את האינפורמציה. וברגע שאתה עושה חוקים מעל לתת תחביר, אתה יכול לזהות מבנים הרבה יותר מורכבים מאשר אם היית סתם עושה חוקים על מילים, עם ספרינגים. אז זה למשל דוגמה שבה התחביר הוא עדיין שימושי, או יש דוגמאות של אם אתה רוצה לשלוט בג'נריישן של טקסט, ואתה רוצה לג'נרייט טקסט עם מבנים מסוימים. כתוב, יש המון שימושים. זה כאילו בשימוש של רגקס מתוחכם, זאת אומרת, עם קומפוננטות יותר מתוחכמות. בעיקרון, אם היה מספיק דאטה... אתה יכול לעשות, כן, אתה יכול לעשות רגקס מעל את התחביר. כן. עבור הבעיה שלך. ואז רגקסים שלך יכולים... זאת אומרת, בהנחה והיה מספיק דאטה ומספיק כוח חישוב, אז כנראה שהם היו הולכים על משהו שהוא רשת ושילמו איתם. יכול להיות, אבל יש עוד בעיה שהמודלים שלנו הם... בלק בוקס, והרבה פעמים קשה להבין למה הם עושים מה שהם עושים, או קשה לשלוט עליהם, להשתמש בתחביר זה משהו הרבה יותר ברור. אבל זה שיחה, זו שאלה מעולה, אני אשלח לכם בסוף השיעור את הסרט הזה בטוויטר, ויש שם הרבה תשובות. אוקיי, עוד שאלות? מעולה. ב-2015, חוץ מזה שהתחביר ניצח, זו פעם הראשונה בזוג שפות הזה אנגלית לגרמנית, אז גם פעם הראשונה שמערכת נירון שינטרנסלי שנתחרתה. זו הייתה מערכת ממילה, ממונטריאול, הקבוצה של יושע בנג'יו, שהוא תוכל פרס טיורינג, אחד מאבות הדיפ לרנינג, והם היו בעצם הראשונים שהכניסו מערכת כזאת לתחרות. זה אותם חבר'ה שעשו את המאמר על הטנשן שדיברנו על זה בשיעור שעבר. אז זה קרה ב-2015. מה קרה ב-2016? NLP כבר ניצח. שזה היה די מהפכה. מהפכה מהירה. תראו את סינטקס שלקח לו 3 שנים, עד שפעם ראשונה, הצליחו להביא את היפה, וניהול משין טרנסלשן תוך שנה, לא רק שהייתה מהפכה, אלא גם בשתי נקודות בלו, שזה נחשב המון בתחרויות האלה. אז זה בעצם היה הנקודה, איך קוראים לזה? נקודת האל חזור.
בעולם הטרנסליישן, ב-ACR 2016, ברלין. ומאז בעצם כל התחום לגמרי אף לכיוון הזה. מיותר לציין שמאז באמת כל המערכות המנצחות הן מערכות ניוואל. עוד דבר שנחמד לראות פה זה שהקבוצה שניצחה ב-2016 זה דווקא לא החבר'ה מהדיפ לרנינג, החבר'ה ממונטריאול, אלא שוב החבר'ה של אדינבורו. כלומר, זה מראה שבין 2015-2016, הקהילה של הטרנסליישן ממש אימצה את הכלים של הדיפ לרנינג ושיפרה אותם. ואנחנו נדבר בשיעור הזה על איך הם עשו את זה. איך בעצם החבר'ה של הטרנסליישן הביאו את כל האינטואיציות שהיו להם מהרבה שנים של סטטיסטיקל משין טרנסליישן ושל הכירות עם הטאסק, ובעצם עם הידע הזה הם הביאו גם רעיונות חדשים לטרנסליישן של הדיפ לרנינג. שאלות על זה? אוקיי. אז בעצם איך זה קרה? איך קרה את הקפיצה הזאת בשנה? אז היו כמה שיטות חשובות שהכניסו בעצם. הבעיות העיקריות שהשיטות האלה פתרו, זה א', טיפול באוצר מילים גדול. אוקיי, אנחנו נדבר על זה הרבה. וב', שימוש בדאטה שהוא unlabeled. אוקיי, במונולינגואל דאטה. לצורך העניין, אם אני מתרגם באנגלית לגרמנית, אני רוצה להשתמש בהמון המון דאטה בגרמנית. גם אם אין לי את התרגום שלו, כדי לשפר את המערכת שלי. אוקיי? אז אלה בעצם הבעיות החשובות שקיבלו פתרון, וזה בעצם מה שהקפיץ את התוצאות. ובשיעור הזה אנחנו בעצם נדבר על כל מיני פתרונות סביב הבעיות האלה. שאלות? אז איך מטפלים באוצר מילים גדול? אנחנו יודעים ששפה טבעית זה תופעה שהיא מאוד מאוד מגוונת. יש לנו את חוק זיף, שמה שאנחנו רואים פה זה בציר ה-Y, אנחנו רואים את לוג השכיחות של מילה מסוימת, ספציפית זה על ויקיפדיה, בהמון המון שפות, לוג השכיחות של מילה מסוימת, לעומת לוג המיקום שלה, אם מדרגים לפי שכיחות. אוקיי? אז מה בעצם אנחנו רואים פה? שימו לב שהציר ה-Y הוא בלוג סקייל. אז זה אומר שככל שמילים הן יותר שכיחות, אז לאט לאט השכיחות שלהן דורכת בצורה אקספוננציאלית. אוקיי? שוב, בגלל שזה לוג, זה נראה לנו פה ליניארי. אז זה חוק שהוא ידוע ומוכר, אבל מה שזה באמת אומר זה שיש לנו את הזנב הארוך הזה. כלומר, דמיינו שאם זה לא היה בלוג, היינו פה איזשהו זנב של המון המון מילים נדירות, שגם הם חלק מאוד משמעותי מהשפה. ואנחנו רוצים לטפל גם במילים שהן שכיחות, כמו למשל מילים שהן רק מהמבנה של השפה וכו', אבל אנחנו רוצים לטפל גם במילים נדירות. למשל, שמות של אנשים, שמות של מקומות וכו'. אז איך אנחנו יכולים לעשות את זה? אז אם היה לנו אוצר מילים קטן, אוקיי, למשל, היינו אומרים שהרשת שלנו יכולה לחזות את ה-30,000 מילים הכי שכיחות. אז היינו מקבלים קיצור מאוד קטן של אוצר המילים. נכון? מה שזה אומר, היו הרבה מאוד מילים שלא היינו יודעים לטפל בהן בכלל. לעומת זאת, אם אנחנו משתמשים באוצר מילים מאוד גדול, נגיד 100,000. אז קודם כל הדבר הזה היה מאוד מאוד דליל, כלומר, לא היינו מקבלים הרבה סיגנל עבור מילים נדירות, יכול להיות שלא היינו לומדים אותן טוב בכלל. וגם, בגלל שהדבר הזה מצריך טיפול ברשת, אז תחשבו על זה שיש לנו את המטריצה שבעצם היא הפרוג'קשן מהגודל של האוטפוט של ה-RNN ועד הסופטמקס. אז המטריצה הזאת היא מאוד מאוד גדולה. תחשבו שאם ה-STM שלנו נגיד מוציא 1,000 מספרים, אנחנו צריכים להגדיל את זה ל-100,000, יש לנו פה 1,000 כפול 100,000, אוקיי? אז זה המון המון פרמטרים, למעשה זה רוב הפרמטרים של הרשת, הרבה פעמים מרוכזים שם. אז זה מאוד מאוד בעייתי אם אנחנו משתמשים באוצר מילים גדול. אז איך אנחנו יכולים לטפל בבעיה הזאת? באופן כללי, אנחנו לא יכולים להימנע ממנו, אוקיי? מילים שהן לא ידועות, יכולות להופיע גם אם נתכונן לכל דבר. אוקיי? למשל,
יש לנו פה בתמונה את הוואמפי מוק. מישהו מכיר את החיה הזאת? לא. אוקיי, אז זה באמת חיה לא אמיתית. זה לא חיה שעידו דגן המציא. יכול להיות שהוא המציא אותה, באמת שנשמח לשמוע אם מישהו מכיר את הסיפור. אבל זה חיה שהזכירו אותה במאמר מ-2014, כנראה בהקשר של חיה שלא באמת קיימת, אבל אולי יכלה להיות קיימת. אתה יודע את הסיפור המדויק? פשוט הוא סיפר לנו על החיה הזאת ב-NLP, ונשאר לי הרושם שהוא המציא את השם הזה. אז יכול להיות שזה הוא המציא את זה, ויכול להיות שזה פשוט חיה שאוהבים לדבר עליה בהקשר מילים שהן לא ידועות. אבל בכל מקרה, זה דוגמה למשהו שיכלנו להתקל בו. כלומר, עכשיו אני יכול להמציא שם של חיה חדשה, והמודל שלי צריך לטפל בדבר הזה. אז אנחנו לא יכולים להימנע מזה. אבל מצד שני, אנחנו גם לא יכולים להשתמש באותם מילים אינסופיים. אז מה אנחנו כן יכולים לעשות? פתרון אחד זה האנק, או הטוקן אנק, שזה אומר שכל מילה שאני לא מכיר, באותם מילים שאני פשוט מחליף אותה בטוקן הזה. אז מה שיקרה זה שהמודל שלי פשוט כנראה לא יצליח לתרגם את המשפט הזה, מי יודע מה, אבל הוא כן יוכל בכלל לקודד אותו באיזושהי צורה. אז זה פתרון אחד שהוא טריוויאלי, אבל כמובן שהוא גם בעייתי. אז שאלה היא מה אנחנו יכולים לעשות? יש לכם רעיונות? שימוש בחלקי מילים. אוקיי, אז חלקי מילים זה פתרון אחד. אנחנו נדבר על זה ברקפים הבאים. עוד רעיונות? מה זה חלקי מילים בכלל? נגיד רישה או סייפה של מילים. אוקיי, אז זה גם רעיון מעניין. הבעיה עם הדבר הזה שאנחנו צריך מערכת שיודעת להפריד לנו רשת וסייפות, או תחיליות וסטופיות. יכול להיות שזה לא טריוויאלי בכלל. עוד רעיונות? אולי לייצג אותה על ידי איזה קידוד שמתבסס על האותיות, משהו כזה. האותיות? אוקיי, אז באמת כל האותיות האלה הן הצעות טובות, ועכשיו אנחנו בעצם נראה כל מיני פתרונות לבעיה הזו. אז פתרון אחד, כמו שאמרתם, לעבוד ברמת אותיות. אז מה אנחנו יכולים לעשות? נעבוד ממש ברמת אותיות, כלומר, אם יש לנו את המשפט הזה, this is a one thing in the wild, אנחנו יכולים לפרק אותו בצורה הזאת לאותיות. אז שימו לב, יש לנו כאן לכל אות איזשהו ייצוג של סימבול, וגם, מאוד חשוב להגיד, זה שבין כל מילה, אנחנו נצטרך עכשיו גם לייצג את הספייס. נכון? כי אנחנו עדיין רוצים שהמודל שלנו יהיה מודע לחלוקה בין מילים. אוקיי? אז זה באמת גישה אחת, לעבוד ברמת אותיות. ואז אנחנו נהנים מכמה דברים. א', אין לנו יותר מילים שהם unknown, כי כל דבר בעצם המודל שלנו יכול לקודד, בלי לזרוק מידע בעצם. וגם אנחנו יכולים בצורה הזאת ללמוד אולי משהו על המורפולוגיה. מה זה מורפולוגיה? מורפולוגיה זה בעצם החוקיות של המבנה של המילים. אוקיי, אם אנחנו יודעים שביתנו ומכוניתנו זה שתי מילים שבעצם מביאות איזשהו שם עצם וגם שייכות, אז יכול להיות שכשנתקל בוואמפומיקנו, וואמפימוקנו, אז נבין שזה הוואמפימוק שלנו. אוקיי? אנחנו יכולים ללמוד את זה בעזרת מידול כזה, כי המודל בעצם יכול להכליל. לעומת זאת, אם אנחנו עבדנו בצורה הקודמת של המילים, אז אם אני רואה וואמפי מוקי וואמפי מוקחה, בשבילי זה מילים שונות לגמרי, ואין לי שום דרך להבין שהן קשורות. אולי רק לתמך קונטקט. אוקיי? אז זה דבר אחד שנחמד פה, אבל זה אומר שהרצפים שלנו יהיו הרבה הרבה יותר ארוכים. זה אומר שהדיקודינג, וגם האנקודינג יהיה הרבה יותר איטי, עוד יש לנו נצטרך יותר זיכרון, וזה בעיה שיכולה להיות קשה. אז נשאלת השאלה, איך אפשר בעצם למדל תרגום ברמת אותיות? אז היו המון המון עבודות שעשו את זה בצורות כאלה ואחרות. לדוגמה,
וואנג לינג, חבר'ה מקרנגי מלון, הציעו לעבוד בצורה הזאת. אז מה שהם אמרו, נעשה, חוץ מהאנקודר דיקודר, מה-LSTM שיש לנו ברשת הראשית, יהיה לנו עוד איזה מין LSTM קטנצ'יק כזה, שהוא יעבור אות-אות על כל מילה. ואז כל מילה אנחנו נהפוך בעצם לוקטור. כן, למשל פה יש לנו ב-LSTM שקורא את המילה גם משמאל ימין, גם ימין לשמאל, ואז לקחו את הסטייט האחרון מפה ומפה, וזה הייצוג של המילה. אוקיי? ובאוטפוט אותו דבר, אנחנו נקבל איזשהו אוטפוט של הדיקודר, וממנו נוציא עוד דיקודר שעובד ברמת האותיות. כלומר, מה שנחמד פה זה שימו לב שהאטנשן הוא לא יהיה ברמת אות-אות, כלומר יהיה פחות סטייטים שצריך לחשב בו אטנשן, כי זה כן יהיה עדיין ברמת מילה, אבל האנקודינג והג'נרשן כן יהיה ברמת האות. כן, זה איזשהו אמצע נחמד פה. זה רעיון שהוא אפשרי, פחות תפס נקרא לזה, אבל זה בהחלט דרך שאפשרית לייצג את המשפטים שלנו בצורת אותיות. או תפס משיקולים פרקטיים, או תפס מבחינת פרפורמנס? כנראה שגם וגם. יש גם את מה שהציעו לעשות, גם את ה-word וגם את ה-char. כלומר, בדרך כלל להשתמש במילים, אבל מילים שהם לא... כן, לגמרי אפשר גם באמת לשלב גם את ה-word וגם את ה-character בצורה כזאת, לגמרי. אבל כנראה שזה לא תפס, אנחנו נדבר כבר למה זה לא תפס, כנראה איזושהי בבחירות. אוי, איך אמרת, על מה יש פה attention בדיוק? אז תחשוב שהattention יהיה רק על הכחולים האלה. ואז אם יש לי 5 מילים, attention יהיה על 5 כחולים ולא על כל האותיו. זה ברור? אוקיי, למרות ש... אוקיי, טוב, כן, תבואו. אז זה שיטה אחת. עוד שיטה. היא למדל את המילים עם CNN, עם Convolutional Neural Network. בגדול, אני לא אעמיק בזה, אבל Convolutional Neural Network זה ארכיטקטורה שמאפשרת לנו להסתכל על הדאטה שלנו עם חלונות בגודל קבוע, שכל חלון כזה מייצר איזשהו ייצוג לוקלי לטקסט, כלומר מחלץ פיצ'רים לוקלי. אז אפשר לעשות CNN עם פילטרים בגדולים שונים, כלומר אחד שמסתכל על חלון של 5 אותיות, אחד שמסתכל על 3, אחד שמסתכל על 2 וכו'. ואז בצורה הזאת המודל יכול ללמוד באמת על תחיליות וסופיות מעניינות. אחרי שיהיה לנו פילטרים מכל מיני גדלים, אז אפשר לשלב אותם בצורות כאלה ואחרות, למשל שרשר, אם יש לנו כמה פילטרים לכל גודל, אפשר לעשות מקס פולינג, כל מיני דברים שמחסית סטנדרטיים בעולם הוויז'ן, ויש להם גם אפליקציות ב-NLP, וזה גם דבר שהוא אפשרי. מה שיותר נחמד בזה, זה שהרבה, זה הרבה יותר מהיר מה-LSTM'ים שראינו בפתרון הקודם. ושוב, כל הדבר הזה עושים פר מילה, ואז בסוף יוצא לנו וקטור אחד שמייצג את המילה, ואז כל הדבר הזה נכנס לאנקודר דיקודר, שאתם נצטרכו לממש בתרגיל. אוקיי? אז כן. אתה יכול להסביר איך אתה לוקח את כל הפילטרים האלה ומחבר אותם בסוף? כאילו, כאן נתת דוגמאות לשני הפילטרים האלה, אבל גם באיזשהו שעב חופפים אחד לשני. כן, אז החפיפה שלהם אחד לשני, למה זה מתכוון חופפים אחד לשני? כלומר, כאילו למשל שהכחול הוא בצד, כאילו, בתחילת המילה ואדום בסוף המילה, אבל הפילטר זז הרי, נכון? כן, אז מה שעושים, הפילטר זז כל פעם צעד אחד, מייצר איזשהו וקטור, אוקיי? ואז אתה לוקח את כל הוקטורים שהם מאותו סוג של פילטר, שהם באותו גודל גם, ובדרך כלל עושים מקס פולינג על הדבר הזה. אוקיי? ואז אתה מקבל וקטור בגודל קבוע, אתה מקבל את זה עבור כל סוג של חלון, ואז אתה משרשר אותם. וזה יהיה הייצוג של המילה. סבבה, אחלה, סבבה. אוקיי? זה בעצם מה שהציעו פה מרי. אז זה באמת גם פרקטיס שהוא בעיקר לטקסט קלסיפיקיישן, הוא מאוד שימושי ב-NLP, וגם במקרה הזה זה יכול להיות שימושי. עוד פתרון סופר מעניין, אומר את הדבר הבא. למה בכלל אני צריך לפרט למילים?
למשל, אם בעברית אנחנו יודעים שבית ספר זה למעשה מתאר איזשהו קונספט אחד, שבאנגלית הוא לכל סקול, נכון? אז יכול להיות שאני בכלל לא צריך להפריד בין מילים שונות. אני פשוט לדחוף למודל הכל בצורה מחוברת, ושהוא ילמד לבד להפריד בין המילים. אוקיי? אז תמיינו שאם המשפט שלנו היה This is the one pimuk in the wild, אז ככה הוא יקודד, בצורה הזאת. אז זה באמת היה חתרני, וזה באמת עבודות שהגיעו במיוחד מאנשי הדיפ-לרנינג, מהחבר'ה של יושע בנג'י ומונטריאל, שהם מנסים כמה שיותר לדחוף את כל ההחלטות לרשת, ולעשות כמה שפחות החלטות אנושיות בדרך. זה בעצם האסנס אולי של, של דיפ-לרנינג. אז היו הרבה עבודות כאלה מהקבוצות האלה. אז גם עבודות שממש חזו, עשו דיקודר שעובד בצורה הזאת, אוקיי, ואז הוא כן צריך לחזות איזשהם הפרדות במילים. וגם אנקודר שעובד בצורה הזאת, ואז כדי לקודד סיקוונסים מאוד ארוכים האלה, הם משתמשו גם ב-CNN. ואז שוב, ה-CNN'ים האלה מוכנסים לאיזשהו GRU או ב-STM או יותר. אוקיי? אז זה גם עבודות מעניינות שבעצם אמרו, בואו נזרוק את ההפרדות בין מילים, וניתן למודל ללמוד הקוד. עוד עבודה שיצאה כמה שנים אחר כך, מחבר של גוגל טרנסליט, בעצם הראתה שזה רעיון לא רע לתת לרשת לעבוד ברמת האותיות, אבל אם רוצים שזה באמת יעבוד טוב, אז חייבים מודלים א' עמוקים וב' עם המון המון דאטה. ומצד שני, בגלל שמפרקים הכל לרמת האותיות, אתם יכולים להסתכל על זה כאילו לרשת יש יותר סיגנל, כי בעצם מקבלת סיקוונסים יותר ארוכים, אז גם הלוס שלה הוא בעצם יותר עשיר, כי היא מקבלת לוס על כל אות ולא רק על כל מילה. אז היו מקרים מסוימים שבהם אפילו במשימות עם שאין הרבה דאטה, אז הדבר הזה אפילו עזר לעבוד ברמתיות. אבל שוב, הארכיטקטורה מאוד משנה, וכן חשוב לעבוד עם מודלים עמוקים. כי זה קצת נפנוף ידיים, אבל אפשר לחשוב על זה בתור זה שהרשת צריכה את העומק כדי לייצר מחדש את הייצוג של מילים, ואז לחזור בחזרה לייצוג של אותיות בפלט. אז זה מאמר מעניין, שוב יש לכם פה לינקים לכל המאמרים במצגת, למי שזה מעניין. אוקיי, שאלות על זה? מעניין. אז עוד פתרון אחר אומר את הדבר הבא. אם אני לא מכיר מילה מסוימת, אוקיי, נגיד שיש לי את המשפט הבא, גילאמה וסזר have a blue car in לוזאן. המודל שלי, באותה מילים, אין את המילים גילאמה וסזר. סליחה אם אני לא אגיד את זה בצורה נכונה. אז איך אני יכול עדיין לאפשר למודל שלי להוציא את המילים האלה, גם אם לא באותה מילים? אז הרעיון הוא להכניס לרשת יכולת חדשה. שמה שהיא אומרת זה יכולת להעתיק סימבולים גם אם אתה לא מכיר אותם. אוקיי? אז קונספט מאוד מאוד יפה. שמה שהוא אומר זה דבר הבא. יש לנו את הפלט של המודל מהטופ-מקס, נכון? זה הפלט שאנחנו מכירים, דמיינו את הירוק הזה פה, זה בעצם סופט-מקס על כל המילים האפשריות. נכון? יש מישהו שזה לא ברור לו מה זה ההתפלגות הזו? כן, לי לא ברור כל כך מה אני רואה. אז שוב, תתמקד רק בירוק הזה. זוכר שבאחד השיעורים הקודמים דיברנו על סופטמקס, ואיך הוא מאפשר לחזות בכל צעד התפלגות מעל כל המילים? כן, זה כאילו התדירות, ואז זה סופטמקס. אז זה זה. זה הסופטמקס של הצעד של הדיקודר שלך. אוקיי. אוקיי. אז זה דבר אחד שהוא כבר יש לנו, אנחנו מכירים. מה שהציעו ברעיון הזה, זה לעשות טריק ממש מגניב, שאומר את הדבר הבא. חוץ מההתפלגות על כל הפלט, יש לנו עוד התפלגות במודל. מי זוכר איפה? איפה אנחנו עוד מפעילים סופטמקס? באטנשן? באטנשן. אז יש לנו התפלגות
באטנשן, מעל הקלט, מעל המילים בקלט, שהיא נראית ככה נגיד. זה האלפות שאנחנו דיברנו עליהן שתצטרכו לממש. אז מה אפשר לעשות? אפשר להכניס איזשהו מתג כזה מיוחד במודל, נקרא למתג הזה P-Gen, שתדמיינו שזה איזשהו ראש במודל, בדיקודר שיוצא בכל צעד, ובעצם המתג הזה אומר, עד כמה אני רוצה עכשיו להעתיק משהו מהקלט, ועד כמה אני רוצה להוציא משהו מאוצר המילים של הפלט. אוקיי? אז עם הדבר הזה, מה אנחנו עושים? אנחנו מייצרים התפלגות חדשה, אוקיי? שהיא שילוב של התפלגות על כל הפלט, פלוס המסת הסתברות של דברים שהופיעו בקלט. אוקיי? ותחשבו על זה שאם נגיד אין לנו ייצוג למילה מסוימת מהקלט, אז נגיד יהיה לה איזשהו ייצוג פשוט לפי המיקום שלה. אוקיי? אתה כאילו מייצר כאן ווקבולרי שהוא לא פשוט, כאילו שתי שפות? כן, אז תכף אתה מסתכל על הדבר הזה בתור איזשהו ווקבולרי משותף בשתי השפות, או שזה ייחוד של הווקבולרי של הפרק, עם הווקבולרי שיש לי באותו משפט כאן. אם יש ביניהם חפיפה, אני יכול לאחד, כלומר, לאגור את המסת הסתברות, ואם אין חפיפה, זה פשוט יהיה כאילו עוד סימבול פה. אוקיי? ואיך אני מחשב את השילוב הזה שלהם? אז השילוב בין ההתפלגות הזאת להתפלגות הזאת, הוא גם איזשהו מין ממוצע משוקלל, לפי מה שהפי-ג'ן הזה מוציא. אז יש לי את הדבר הזה כפול פי-ג'ן, איזשהו סקלר, ועוד אחד מינוס פי-ג'ן כפול הדבר הזה. אבל זה מייצג אותך לאופציה של תרגום שהוא יכיל שתי שפות. זאת אומרת, זה נורא נחמד אם זה יהיה שמות, אז הוא ידע להעתיק את השמות האלו, אבל באותה מידה המילה against מאנגלית יכולה להיות מתורגמת למשפט בצרפתית. נכון, נכון מאוד. זה עלול לקרות, אבל אתה מאמן את המודל שלך כך שהוא יעשה, זה רק במקרים שהם באמת מתאימים. למשל, מקרים שבהם אתה צריך להוציא משהו שהוא ענום. אז יש כל מיני דרכים איך לאמן את זה בדיוק, אבל הנקודה היא שזה מאפשר לנו להוציא מילים as is מהקלט. במיוחד name identities זה משהו שזה יכול מאוד לשפר. במיוחד כשהם מופיעים גם באותה צורה, אבל לא רק. אוקיי? אז המנגנון ההעתקה הזאת זה משהו מאוד מאוד שימושי, בעיקר דווקא במשימות של סיכום אוטומטי. אוקיי, משימות של סיכום, זה הפך לסטנדרט, פחות או יותר. ושם זה גם מאוד מתאים, כי גם המקור וגם היעד, הם שניהם באותה שפה, אז אפילו רוב הזמן אולי תצטרך בעיקר להעתיק, וכמעט תלוי לא לג'נרט. אוקיי? אז זה מגנון שהוא גם מאפשר לנו להתמודד עם זה, ובאופן כללי הוא יכול להיות שימושי. כן, זה שווה להכיר את זה. אבל זה עדיין לא פותר לנו את הבעיה, כי כמו שאמרת, לא בכל המקרים אפשר להעתיק as is. למשל, אם יש לי משפט אחד בסינית ואני רוצה לתרגם אותו לאנגלית, לא יעזור לי להעתיק את האותיות בסינית שיש לי שם. אז זה לא פותר לנו את הבעיה. אוקיי? אבל בהחלט זה מנגנון ששווה להכיר. שאלות? אז איזה פתרון כן הצליח לתפוס במרכאות? אז יש לנו איזשהו פתרון שהוא באמצע, שגם אתה הזכרת, שהוא נקרא סאבוורד, תתי מילים. כן, מאמר 2015 של ריקו סנריץ', שהוא בעצם מי שהוביל את ההגשה המנצחת ב-2016 מאדינבורו, שהזכרנו בתחילת הרצאה. אז מה הם עשו שם? אמרו, בוא נשתמש באלגוריתם ממש ממש פשוט, אלגוריתם שהגיע מעולם הדחיסה בכלל,
שמאפשר לנו לעשות את הדבר הבא. אז זה כל הפסאודו-קוד של האלגוריתם הזה, ופייתון סופר, זה לא פסאודו, קוד של פייתון, מאוד מאוד פשוט וקצר, כמו שאתם רואים. ומה הרעיון? אז הרעיון הוא מתחילים הכל מאותיות. אוקיי, תחשבו שאתם לוקחים את כל המילים בטריינינג דאטה שלכם, והופכים אותם לרצפים של אותיות, כמו פה. אוקיי, low, lower, newest, widest, spell, נגיד כל המילים. על כל מילה יש גם את כמה פעמים יופיע. אוקיי? ואז מה אנחנו עושים? בכל איטרציה, אנחנו מחפשים את הזוג אותיות, זוג סימבולים, יותר נכון, שהוא הכי הכי שכיח. אוקיי? אז למשל, נסתכל בדוגמה הזאת, נחפש מה זוג סימבולים שהופיע הכי הרבה פעמים. יש למישהו רעיון? נראה לי שנגיד L-O, שזה הופיע פעמיים. Yes. אבל גם O-W, נכון? E-S, גם הופיע כמה פעמים. בקיצור, אנחנו נחפש את הזוג שהופיע הכי הרבה פעמים, ואז בעצם נחבר אותו לסימבול חדש. אז דמיינו שאחרי האיטרציה הזאת, נגיד ראינו ש-LO זה הזוג שהופיע הכי הרבה פעמים, אז פעם הבאה שנעבור על הדאטה, אז LO יהיו מחוברים לסימבול אחד. אוקיי? ואז אנחנו נעשה את זה שוב. אז עכשיו שוב נעבור על כל הדאטה, נחפש את זוג סימבולים שהופיעו הכי הרבה, שימו לב שעכשיו זה לא חייב להיות אותיות, זה יכול להיות גם סימבול מורכב ואות, או שני סימבולים מורכבים, מה שיצא, ונצמיד אותם. ושוב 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 ושוב. מתי עוצרים? אם יש יש רעיון? שאנחנו מגיעים למספר הסימבולים שאנחנו רוצים? כן, זה אפילו כתוב פה בבולט. פשוט עושים את זה עד כמה שרוצים. אם עכשיו יש לי 8 ג'יגה רם, ואני יכול להכניס רק מודל עם 20,000 סימבולים בסופטמקס אאוטפוט, אז אני אעשה 20,000. ואם בא לי להריץ את זה על ה-CPU שלי, אז יכול להיות שאני אעשה אפילו פחות. אוקיי? אז זה סופר קסטומייזבילי, וככה הפלא שזה בעצם נראה. אוקיי, יש לנו פה דוגמה שהרצתי על עברית ואנגלית, אז אני אעשה את זה על שתי השפות כמובן. אז למשל באנגלית, המילים האלה נשארו שלמות. למישהו יש רעיון למה? כן, שכיחות. כן, בגלל שהן שכיחות מספיק, אז תמידו אותן לגמרי עד שהן יהיו סימבול אחד. ולעומת זאת נגיד מילים כמו קאנרי, שזה שם של מקום, או המילה רואו עם אר גדולה, זה משהו יותר נדיר, אז הם התפצלו לשני סימבולים. השטרודל שטרודל זה פשוט דרך להגיד, אחר כך שאנחנו רוצים לעשות פוסט פרוססינג ולהתמיד את זה למילים, שטרודל שטרודל זה פשוט אומר, תתמיד אותי למי שבא אחרה. אוקיי? אז גם בעברית, למשל, הוא בחר להפריד את קאנרי, זה יצא נחמד שזה אפילו יצא כמעט באותה צורה, קוף לסי, אן לאן וארי לארי, אבל שימו לב שזה לא חייב לקרות, כן? המודל הזה לא מודע לקשר בין המילים. ונגיד, 1932 הוא גם בחר לפצל. יש כל מיני טריקים שעושים כדי לשפר את הדבר הזה, למשל, משרשרים את כל הדאטה משתי השפות ביחד, ואז נגיד אם כתוב IBM, אותו דבר בשתי השפות, זה יפוצל באותה צורה. או למשל, אם מילה היא נדירה יותר מ-K פעמים, אז אפשר לפצל אותה לאותיות, כי גם ככה הסימבולים שלה יהיו נדירים מדי, ולא ילמדו כמו שצריך. יש שם עוד כל מיני טריקים כאלה ששווה להכיר, אבל בגדול, זה הסטנדרט ל-NLP היום. במאמר זה יש כמעט 2,000 ציטוטים כבר, בחמש שנים, שזה הרבה, וכל שיטה פופולרית היום ב-NLP, גם ל-Understanding, גם ל-Generation, למשל BERT שכולם מכירים, רוברטה, כולם משתמשים בווריאציות של האלגוריתם הזה. אוקיי? רואי, זו הדרך. דני, אתה קטוע?
אוריה, הנחת המוצא של שבעצם בכניסה לאלגוריתם הזה, זה בעצם שאנחנו עושים הפרדה ראשונית ברמת ה-white space, כאילו ברמת ה-space, נכון? זאת אומרת, כל מילה כאן מוגדרת... ולכן ה-slash w הזה, שאלה מצוינת, האמת שאני רוצה להזכיר, זה בסוף לא היה לי מספיק מקום, אבל יש עוד וריאציה של האלגוריתם הזה שנקראת sentence piece, שיצא מחבר'ה מגוגל טרנסלייט, שהיא בעצם אומרת, בוא נזרוק גם את ההפרדה בין מילים. ואז היא בעצם לומדת subwords שהם יכולים גם לשלב בין מילים. אז זו נקודה טובה, וזה בהחלט מה שמשתמשים בו. אבל זה... שרוצה... כן. השימוש אבל בדבר הזה הוא מאוד מאוד נוח, אם יהיה לך... כאילו זה טסקים שהם לא... נניח token classification. ברגע שיש לך token classification, שאתה ממש צריך, נניח, name entity recognition, אז יש משמעות לחלוקה הזאת. כן. אז קודם כל, אתה עדיין יודע את החלוקה, נכון? בגלל שטרודל, עדיין אתה יודע אם אתה בתוך מילה או מחוץ למילה. כן, אבל לא בטוח שזו החלוקה הזאת. זאת אומרת, סתם לצורך העניין, נניח והיית לוקח את קונר הארי, והיית אומר שזה בעצם שתי מילים. כאילו, בפועל העובדה שלא היה שם רווח, נניח היה שם סלש לצורך העניין. אז כאילו, היית אומר, זה מילה א' וזה מילה ב', וב-BP הוא יראה את זה כרצף אחד ארוך. אז השאלה אם יש איזה טריקים שכאילו יודעים להתמודד עם הדברים האלו, שזה סתם איזשהם פאטרנים, כאילו עושים איזשהו pre-tokenization לפני, ואז... אז שוב, כמו שאתה רואה פה, BP כן מודע לטוקניזיישן. כלומר, לגמרי, אתה עדיין שומר פה על ה-word boundaries, מה שנקרא, יש לך את ה-slash w'ים פה, שהם משהו משמעותי במודל, אבל יש וריאציות שבהם זורקים את זה. אוקיי? וכן, זה תלוי בטאסק, איך אתה מייצג מילים, אז למשל, הרבה פעמים לוקחים פשוט את ה-state של ה-subword הראשון במילה, כדי לחזות משהו עבור המילה, ודברים כאלה. זה עונה לשאלה? כמעט. אני כאילו רציתי לשאול, אם אנחנו מדברים על החלוקה עצמה, כאילו זה ברור שמה שהחלוקה הראשונית כאן הייתה ברמת הספייס. שאלה שלי זה, אם אתה מכיר שיטות שהן יעילות, שהן יודעות... אוקיי. אם כאילו... החלוקה היא פנימית יותר, נניח, לא יודע, היה סלש בפנים או מקף לצורך העניין, והייתי כן רוצה... אוקיי. אז פה אתה מדבר עדיין על השלב שהוא לפני ה-BP, שזה tokenization. נכון. כלומר, מקפים וסלשים וכאלה, זה בדרך כלל מה שה-tokenizer קובע, וזה פשוט כאילו חוקים שמישהו מחליט עליהם, בעיקר במקפים וסלשים. היום יש כמה שיותר מנסים לרדת מזה הרבה פעמים, כי שוב, אתה רוצה כמה שפחות חוקים והתערבות, אבל... אם זה חשוב, אז אתה קודם כל מריץ טוקנייזר, שמפריד גם את החברה האלה, רק אז מריץ ה-BP. למעשה, זה הפייפליין הסטנדרטי, כלומר, אתה לוקח את הטקסט הגולמי, אתה מריץ טוקנייזר, ואז אחרי הטוקנייזר אתה מריץ את ה-BPE טוקנייזר, ואז אתה מזין את זה לרשת. תודה. כן. שאלות על זה? רציתי לשאול אם משתמשים ב-BPE למשימות חוץ מתרגום. כן, אז כל משימת NLP בגדול שאתה יכול לחשוב עליה, היום משתמשי בה בברט, וברט משתמש ב-BPE. אז טרנזיטיבית זה נכון. אוקיי? ההבדל בין word piece לבין BPE הוא סמנטי, נכון? כן, אז ההבדל פחות או יותר סמנטי, למעשה זה גם בולט שהיה פה ולא היה לי מקום, אז הורדתי אותו. אבל חבר'ה מגוגל ב-2012 גילו את האלגוריתם הזה בכלל לבעיה של חיפוש באודיו. ואותם חבר'ה זה היו, אחד מהם היה אחד מהחבר'ה שעבדו על ה-Neural Machine Translation הראשון בתוך גוגל. אז הם די גילו את זה במקביל לחבר'ה באדינבור. כלומר, ה-Neural Machine Translation פייפר הראשון של גוגל, כן, משתמש בוורד פיס, שזה בכל זאת אותו רעיון. מה עושים אם עובדים במולטילינגואל, אלברט?
בדיוק אותו דבר. פשוט משרשרים את הכל. זאת אומרת, הוא עובד ברמת המשפט, לא ברמת המילים. לא, כאילו, זה בדיוק אותו דבר. אבל אם אני לא יודע, כאילו, אני לא אומר את הספארי למולטילינגולבר. נכון, אבל זה בדיוק אותו אלגוריתם, אתה מפרק כל האותיות, ואז אתה מתחיל לעבוד משם. אבל אתה כאילו לא יכול לחזור, אתה לא יודע את המילים, אתה אין לך את הטוקניזציה למילים. אוקיי. אז בחלק מהשפות כן, אני חושב שהריצו טוקנייזר, למשל יפנית וסינית וכאלה. אני חושב שכן הריצו שם טוקנייזר לפני שהריץ את ה-BP. אבל באינפרנס אני פשוט נותן לו קלט, איך הוא ידע מה האינפרנס שלי? אוקיי. אז קודם כל, המודל זה סוג של עושה זיהוי שפה לבד, זה נכון. אנחנו עוד מעט נדבר, אם נספיק היום, על מולטילינגואל טרנסלשן, אם לא נדבר על זה בשבוע הבא. כאן יש נדבר על זה בשבוע הבא. ואז אנחנו נדבר על איך אפשר לשלוט בשפה וכאלה. אבל בגדול, במולטילינגואל BERT וחברה האלה, אז המודל די מזהה את השפה לבד. יש איזשהו פיתוח לפני זה שעושים נניח לתווים כמו מספרים, כדי לא לבזבז עליהם? אז שוב, אפשר. יש כל מיני יוריסטיקות, אמרתי, למשל מילים נדירות מידע, אז פשוט פורקים לאותיות מתחילה. יש כל מיני משחקים שעושים, כן. עוד שאלות על BP? זה באמת מאוד מאוד חשוב, כי זה פחות או יותר בילדינג בלוק של כל דבר היום. היה ניסיון לשלב BPE ותרגום סטטיסטי? זה משהו שיכול להתחבר ביחד? כן, שאלה מצוינת, וכן ניסו. אני לא זוכר אם עשו את זה לפני שהיה ניורל, ואז עקרו את זה מהניורל, ואז הלכו ל-SMT, או שאפילו בזמן ה-SMT של פעם עשו. אני חושב שאפילו היה ניסיון של character level ב-SMT מהמון המון שנים. אז התשובה היא כן. פשוט לא סגרו על הלוח זמני. יש אולי איזה דרך אחרת, חוץ מלתת נגיד מספר כדי לסיים, כאילו נגיד חוץ מלהגיד 30 אלף גודל הווקבולרי, יש אולי דרך יותר שקשורה לאיכות המודל? כן, זו שאלה מצוינת. אין הרבה מאמרים על זה, אבל יש. יש, אני לא זוכר בשלוף, אבל יש עבודות שמנסות ללמוד מה הגודל הווקבולרי האופטימלי, צורות כאלה ואחרות. מי תשלח לי מה אני יכול לחפש את זה. אבל בגדול, הרוב עושים פשוט ניסוי וטעייה, ולרוב גם פשוט, אם יש מספיק דאטה, אז כמה שיותר יותר טוב. כתוב פה שאין מילים יוניק. Unknown. כן, unknown. אז לא יכול להיות מקרה שיש פתאום איזה יוניקוד כזה, שיש איזה סימבול שאין? אז גם שאלה מצוינת. אז כן יכולים להיות unknown words, במקרים שבאמת יש סימבולים שלא נתקלנו בהם. נגיד אם עכשיו הביאו לי איזשהו אות בגרמנית עם כאלה נקודות למעלה, ופעם לא ראיתי את זה בטרנינג, אז לא חשבתי את זה. אז גם לזה יש היום פתרון, למשל מה שעושים ברוברטה, שזה הברט המשודרג, עובדים עם BPE ברמת הבייט. אוקיי? אתה לא עובד ברמת האותיות, אלא ברמת כל הבייט האפשריים, ואז אתה בעצם מכסה את כל היוניקוד. זה נכון שעדיין כנראה יהיו רצפים שאין לך מושג, כלומר אין לך שום סיגנל עבורם, אבל לפחות מבחינת המידול אתה יכול להכניס כל דבר. מה עושים במספרים? אם נגיד, לא יודע, 1975, אז הוא יחתוך ל-19 נגיד ו-75, וזה פחות נכון כאילו בקונספט. כן. אז אין איזושהי תשובה נכונה. אפשר פשוט לחלק אותם תמיד נגיד לאותיות, כלומר תמיד לפצל אותם במקסימום, ואז לקוות שהמודל ילמד להעתיק אותם בצורה פשוטה. אבל בגדול זה כאילו, כן, נקודה שהרבה פעמים כדאי לדאוג לה. אבל הוא יודע שיש את השטרודלים האלה, לא? אני שותף לזה עבודה שעשינו שם, שאימנו את BERT עם נורמליזציה של המספרים קודם כל. אז הפכנו את כל המספרים איזשהו פורמט קבוע, זה היה כאילו
מספר ואז E, וכאילו פשוט להפוך את המספר לאיזו צורה לצורה מסוימת, וזה עובד טוב כאילו. כן, למספרים זה עובר. כן. אז כאילו באמת, כאילו כמו שענה אמר, מספרים זה מה שכדאי לתת לו טיפול מיוחד, אולי הרבה פעמים לא עושים את זה, אבל כדאי. ואין איזו תשובה חד משמעית. עוד שאלות? רק להבין, השטרודלים, כאילו הוא לא רואה את השטרודלים האלה, והוא יודע שיש לו בעצם המשך למספר. לא, תחשוב על זה שזה ממש כאילו, זה הסימבול שהוא מכיר. כאילו, C שטרודל שטרודל, זה בעצם מדל C, שהוא איפשהו באמצע מילה. לא, זה סבבה. לעומת זאת, אם יש לך C שהוא בסוף מילה, אז זה יהיה סימבול אחר. אני מבין, אני רק אומר... וזה חשוב כדי ש... כן, כן. אני רק אומר שאם יש לו את הסימבול הזה, אז הוא יודע שה-19 זה לא רק 19, זה חלק ממילה הרחבה יותר של 1932. הוא לא יודע את סוף המילה, אבל הוא יודע שזה משהו רחב יותר. נכון, נכון. אוקיי, בסדר, אוקיי, טוב. כן, זה משהו שהוא באמת יכול ללמוד. אוקיי, אז בואו נתקדם, אבל זה באמת נושא מאוד מאוד חשוב. דרך אגב, אם זה משהו, אם זה מעניין, מישהו לעשות מחקר בתחום הזה, אז גם אלי פורט מהמחלקה, פעם דיברתי אותו על זה והוא מאוד התעניין, אז אני יכול לקשר. אוקיי, אז נמשיך. אוקיי, אז טיפלנו בבעיה הראשונה, לפחות הצענו כל מיני פתרונות לבעיה של ווקבולרי גדול, גם באינפוט, גם באוטפוט. נשאלת השאלה, מה עם מונולינגואל דאטה? כלומר, איך אני יכול להשתמש בהמון המון דאטה שהוא רק באנגלית, כדי לשפר מערכת של גרמנית לאנגלית? אז איך אפשר לעשות את זה בסטטיסטיקה משין טרנסליישן כבר ראינו, שאנחנו נשתמש בלנגוויג' מודל, זה לשלב אותו בשלב הדיקודינג, זה דברים שדיברנו עליהם. ב-NLP זה לא כל כך ברור. אז יש לנו פה גרף ממאמר, מאוד מעניין, ב-2017, שפיליפ קון, שאם אתם זוכרים, זה אחד החבר'ה שעשו המון המון עבודה על סטטיסטיקה משין טרנסליישן, והוא בעצם, במאמר הזה, תיאר שש בעיות בניורל משין טרנסליישן, זה צריך לפתור. אז אחת הבעיות הייתה טיפול במקרים שבהם אין מספיק דאטה. היה לנו פה גרף של כמות הדאטה לאימון בזוגות משפטים, והבלוסקור. ויש לנו את הקווים האלה עבור phrase-based system עם language model גדול, זה הכחול כה, עבור phrase-based system בלי language model, ועבור neural system. אז בעצם מה שאנחנו רואים, שה-neural systems, לפחות ב-2017, היו ממש גרועים כשלא נתנו להם מספיק דאטה. ה-SMT systems היו יותר טובים, עד כדי שלב מסוים, שזה נגיד קצת מעל מיליון דוגמאות, 10 מיליון, וה-phrase-based system עם language model גדול היו הרבה יותר טובים, אלא אם היה לך ממש הרבה דוגמאות. אז בעצם יש את השאלה למה. אולי היתרון הכי גדול של ה-SMT הוא השימוש ב-language model שהקפיץ אותו כל כך הרבה. אז מה אנחנו יכולים לעשות כדי לשלב את היתרון הזה גם בניוור machine translation? אז הרעיון הכי פשוט ואולי שהכי תפס נקרא לזה, זה back translation. רק שנייה. אוקיי. אז יש פה עוד כמה רעיונות שדילגנו פה, אבל מפרט קוצר הזמן, אז נדלג עליהם. בגלל שאני אעלה למטר יהיה עוד איזשהו שקף. של כמה רעיונות, אבל הרעיון שהכי הכי תפס בעצם כדי לשלב דאטה שהוא חד שפתי, זה back translation. אז מה הרעיון אומר? ושוב, זה אותו ריל קוסנרי שדיברנו עליו מאדינבורג. מה שאמרו זה בואו נייצר דאטה סינתטי שהוא מקבילי מדאטה שהוא בשפה אחת. אוקיי? בואו נייצר זוגות משפטיים מגרמנית לאנגלית, כי יש לנו רק
מידע באנגלית. למי שיש רעיון איך אפשר לעשות את זה? אתה יכול לחזור לשאלה? יש לי עכשיו דאטה באנגלית, מיליארד דוגמאות, פשוט כל הספרים שמצאתי באנגלית. ואני רוצה לאמן מערכת שמתרגמת מגרמנית לאנגלית. איך אני יכול לג'נרט טקסטים מקביליים, גרמנית לאנגלית, מטקסטים שהם רק באנגלית? אם אני מבין נכון את הכותרת, אז זה כאילו לתרגם שוב? כאילו לתרגם את הגרמנית לאנגלית. נכון, הכותרת היא בהחלט רמז עווה. אז מה הרעיון? הולך ככה. ניקח את הדאטה שיש לנו, שהוא מקבילי, אוקיי? שהוא כן תרגומים, כנראה שיש לנו יחסית מעט, ונאמן עם זה מודל שהוא הפוך ממה שמעניין אותנו. אם מעניין אותי עכשיו לתרגם מגרמנית לאנגלית, דווקא אני אאמן מודל מאנגלית לגרמנית. אוקיי? זה נראה ככה. יש לי מידע באנגלית שהוא תרגומים אמיתיים שבן אדם נגיד, ואני מאמן עם זה מודל. אחרי שיש לי מודל, אני אקח את כל המיליארד משפטים באנגלית שיש לי, אבל שהם מונולינגואל, כשאין לי תרגומים עבורה, ובעזרת המודל ההפוך הזה שאימנתי, אני אתרגם אותם לגרמנית. שימו לב שהגרמנית הזאת תהיה סינתטית. אוקיי? זה לא יהיה משפטים אמיתיים בגרמנית, זה יהיה משפטים שהמודל תרגם. אוקיי? ואז, אחרי שיש לי את זה, אני אקח גם את המשפטים האמיתיים שהיו לי, אוקיי? שהם באמת תרגומים אמיתיים, וגם את המשפטים שייצרתי, שהם חצי מלאכותיים, נשלב את כל זה, ואני אאמן מודל אחד בכיוון שמעניין אותי, מגרמנית לאנגלית. אוקיי? Okay. אז אם עכשיו, המודל הזה הוא מומן על הרבה מאוד דאטה שהוא סינתטי, כלומר שצד המקור שלו הוא מג'ונרט, אבל צד היד שלו הוא באמת טקסט נכון, אוקיי? Okay, טקסט אמיתי. מה היחס בין okay. הסינתטי לאמיתי? זו שאלה מצוינת. יש במקרה הבולט הבא, מאמר של פייסבוק מ-2018, שהם קראו לו Understanding Back Translation Scale. זה המאמר שבעצם ליווה את ההגשה שניתחה ב-WMT 2018. ובעצם מה שהם עשו, זה הם לקחו את הדבר הזה לקצה. כלומר, השתמשו במיליארדים אפילו של משפטים שמתורגמים בצורה סינתטית. לגבי היחס הזה, יש להם שם הרבה מאוד ניסויים שהם עושים. אין שם תשובה חד משמעית, כנראה שזה תלוי במקור הדאטה שלך, עד כמה המודל ההפוך הוא טוב, אבל הם עושים כל מיני ניסויים ובעצם מראים כל מיני יחסים שהם הגיוניים. אוקיי? אז זה בהחלט מה שצריך לשחק איתו, אבל זה... זה יכול להתבסס ממש במקביתו על דאטה סינתטי? מה זה? זה, המודל הזה יכול להתבסס במרביתו על דאטה סינתטי במהלך אז חיים? אז אם אני לא טועה, יחס של חצי-חצי זה משהו שהוא פחות או יותר סביר. ומעבר לזה, מה שמאוד נהוג לעשות, זה שאחרי שאתה מאמן את המודל הזה, אז אתה בסוף עושה לו פיינטיונינג רק על דאטה אמיתי. אוקיי? זה גם משהו חשוב הרבה פעמים, לפחות במערכות התחרותיות האלה. אבל כן, אפילו חצי-חצי זה משהו סביר. אפשר לעשות את זה אולי גם איטרטיבית, לא? זאת אומרת, לתקן את המודל ואז שהוא... אז זה לגמרי, וזה גם נושא של כמה וכמה מאמרים. אני מקווה שזה לא discouraging, שכמעט על הכל חשוב, אבל תמיד יש עוד מה לעשות. אוקיי, ותרגום זה באמת תחום שהרבה עובדים עליו. אז זה רעיון שהוא מאוד מאוד פשוט, אבל גם מאוד מאוד פרקטי, ובכל מקרה שבו אין הרבה דאטה איכותי לאימון, אפשר להשתמש בדבר הזה. אוקיי? אז זה רעיון חשוב. עוד אופציה
שאפשר לנקוד בה כשרוצים להשתמש ביותר דאטה, זה מה שקרה Transfer Learning. אז מה זה Transfer Learning? אנחנו לאו דווקא רוצים להסתמך על מונולינגואל דאטה, על דאטה בשפה אחת. יכול להיות, הנה זה ממש מהמאמר שהזכרנו קודם, אז פה יש גרף של, אם אני מתחיל עם 640 אלף משפטים אמיתיים, ולאט לאט מוסיף או עוד טקסטים מקבילים, או טקסטים שהם back-translated, או טקסטים שהם back-translated ממש מהווב, שהם כלומר אולי בנושאים יותר פחות קשורים או דברים כאלה, אז אפשר לראות שדאטה המקבילי הוא תמיד הרבה יותר טוב. אני שואל את השאלה, מה אם אני אשתמש בדאטה מקבילי, אבל אולי משפות אחרות? כן, נגיד יש לי דאטה של רוסית לאנגלית, יש לי מלא, אבל יש לי מעט דאטה באוקראינית לאנגלית. האם אני יכול להשתמש בזה? או יש לי מלא דאטה בצרפתית לאנגלית, אבל אני רוצה לתרגם מאוזבקית לאנגלית. האם אני יכול להשתמש בזה? אז זו שאלה שבאמת נשאלה. וב-2016 היה מאמר נחמד שממש הראה פעם הראשונה שאם לוקחים מודל אב, אוקיי, parent מודל כזה, שהוא נגיד מצרפתית לאנגלית, שיש שם הרבה דאטה, ואז עושינו fine-tuning, כלומר אימון נוסף רק עם הדאטה של השפה, שפת ילד, אוקיי, אוזבקית לאנגלית למשל, אז אפשר להגיע שיפורים מאוד מאוד יפים. אוקיי, אז אם זה נגיד מודל שמומן רק על אוזבקית, אז אם אני מאמן, מתחיל מצרפתית, ואז מאמן על אוזבקית, אני יכול לשפר ב-4 נקודות, שזה די הרבה. גם פרפלקסיטי, הרבה יותר טוב. עוד ניסוי שהם עשו זה מה קורה אם אני לוקח נגיד צרפתית שבורה, כי הם קראו לזה צרפתית טאג, זה צרפתית שהם כזה שיבשו לה את המילים, ואז אני מאמן רק עליה, ולעומת זאת, אם אני מתחיל מצרפתית לאנגלית, ואז מאמן לצרפתית שבורה. אז הם רצו לסמלץ פה משהו כמו, נגיד, רוסית ואוקראין, שהם שפות דומות. אז אמרו ששם זה אפילו יכול לשפר יותר. אז זה בהחלט משהו שהוא רעיון מאוד נחמד. ועוד ניסויים שהם עשו, רק שנייה, רק שנייה נסיים, עוד ניסיון שהם עשו זה מה קורה אם אני לא עושה פיינטיונינג לכל הרשת עם הדאטה הקטן, אלא רק לחלק מהרשת. כלומר, חלק מהרשת אני מקפיא, וחלק מהרשת אני מאמן בפיינטיונינג. אז זה בעצם השורות שאנחנו רואים כאן, כל המודע זה בעצם הרכיב שאני מאמן בפיינטיונינג או שאני מקפיא. אז אפשר לראות שהתוצאות הכי טובות היו דווקא כשהם הקפיאו את האמבדינגס באנגלית. גם באינפוט וגם באוטפוט, והם עשו פיינטיונינג רק לשאר הרשת, לאטנשן ולסור, לטארגט הרנן. אז היום יש המון המון עבודות, כי טרנספר לרנינג הפך למשהו מאוד סטנדרטי, עם BERT וכל החברה האלה, אבל כבר אז הראו שזה מה שיכול להבטיח בהקשר הזה, וגם ששווה לשים לב למה עושים פיינטיונינג. רואי? כן. מה אם באמת להשתמש בטרנספורמר זה... האמת היא, אני לא יודע כמה pre-trained model יש בשפות אחרות, אבל אני מניח נגיד בין אנגלית לצרפתית לקחת מעט מאוד דאטה, אבל להשתמש בשני pre-trained model שאומנו כל אחד השפה. איזה pre-trained model? כאילו תיקח BERT שיתאמן על אנגלית, unsupervised, ותיקח BERT שיתאמן על צרפתית, וכאילו רק תקשר ביניהם. אז לגמרי זה דברים שעושים, ואני מקווה שבאחד השיעורים האחרונים אנחנו נדבר יותר לעומק על טרנספר לרנינג וקרוס-לינק וטרנספר לרנינג, ונזכיר שם גם דברים כאלה. אבל זה דברים שעושים הרבה מאוד היום, כאילו. קול. עוד שאלות על זה? אנחנו יודעים מה יותר אפקטיבי אם לקחת להסתמך על מודל שיתאמן על יותר דאטה, או על שפה שהיא יותר קרובה, נניח רוסית ואוקראינית אל מול... אז אני אגיד לך שזה הרבה יותר מורכב מזה, זה לא רק כמות דאטה וסוג השפה, זה גם מה הדומיין של השפה הזאת נמצאת בו, האם אני מדבר עכשיו על שפה של וואטסאפ, או על שפה של טקסט רפואי, או על שפה של, לא יודע, נוסח משפטי.
אז זה גם סופר סופר משפיע, ואנחנו מקווה שאנחנו נדבר על זה במשך הכל. אוקיי, אז אנחנו נעצור כאן, בדיוק קצר בזמן. בשיעור הבא אנחנו נדבר על מולטילינגואל NLP, שזה אומר איך אני יכול לאמן מודל אחד שהוא לא רק מתרגם בין זוג שפות, אלא מתרגם בין כמה זוגות של שפות, אולי אפילו בכמה כיוונים, וזה גם תחום שהוא מאוד מאוד חשוב בשביל לטפל בשפות שאין לנו מספיק משאבים אליהם. אוקיי? זהו. בהצלחה בתרגיל, תרגיש חופשי לשאול גם בוואטסאפ, גם אחד את השני, ותנסו להתחיל אותו כמה שאתם רוצים.